שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. זה לא מובן מאליו בעינינו שאתם כאן איתנו הערב, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, ברלה קרומבי. הפעם אתה אומר את זה בשוט אחד, פגז, זינון. מה קורה? אחלה. סגור לנו את הפינה עם פעם שעברה. ברלה זה השם שההורים שלך נתנו לך כאילו? אני ברלה ויצאתי החוצה, זה כבר אמרתי. קוראים לי שלום דוב בר, זה שם חבדי. שלום דוב. אז בר, בר, כן. בר זה בר עלי. אוקיי, בסדר גמור, יש רפוח. זה כינוי איכותי. מה שלומך? אחלה, מוצאי לג בעומר, קצת קשה שאנחנו לא על הפירמידות במירון, אבל נסבול את זה. כן, שמעתי שיהיו שם לחצים שם אחר הצהריים וכל מיני כאלה. כן, מטורף, מטורף. טוב, בסדר. נמצאת איתנו גם עידית סילמן, בבקשה, מצלמה עליה. ערב טוב. מה קורה? בסדר גמור, בנסיבות, אתה יודע, הקיימות. כן, כן. יש נסיבות לא פשוטות. בהחלט. בסדר, אוקיי. וביני אשכנזי, הוא כבר היה פה, לא כשאני הייתי בתוכנית, הוא כבר היה, הוא נתון לך כאילו להיכנס ברגוע, ועכשיו זה הארדקור. מה הדבר יש לך על החולצה? ליבוביץ. אוי, מעולה. יפה, איזה שמאלנים, זה משהו באמת מזעזע. אני נהג אוטובוס בירושלים, כמעט הוריד אותי באוטובוס בגלל זה. באמת? נשבע לך. למה? הוא תפסתי את היד, הוא לא הסתכל כמעט את התאונה. עכשיו, אתה יודע, אני ירושלמי מבטן מלידה, התחיל לתת לי הרצאה, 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 ואז בסוף אני בא לרדת, עושה לי, אתה תל אביבי, נכון? אבל אני התכוננתי כבר עם המסכה, למקרה שאתם תסתמו לי פה את הפה. תגיד, ביני אשכנזי, תגיד לנו בבקשה, איך בעצם נער כמוך, מאיפה אתה בארץ? מירושלים, במקור, מקריאת משה. קריאת משה? מהקספה. אז איך מקריאת משה הגעת, אתה כותב בדמרקר, לא? כן, אני כתב בדמרקר. איך הגעת לכל האפיזודה הביזרית הזאת של להיות איש שמאל, שכיפה לראשך, קריאת משה באמתחתך, וכאילו, תסביר לנו אותה, ואתה מתיישב על פוזיציה, אתה שמאלני עמוקה ועמוקה. התפקחתי, מה, רק הפוך זה יכול לקרות? הבנתי. אוקיי. טוב, יישר כוח, בסדר, יהיה מעניין. חברים, תודה רבה. בואו נתחיל, בבקשה. מה אני אגיד לך? השארת אותי בודד. השארת אותי בודד. יש לי צלקת גדולה מאוד מ6:30 בבוקר. ב6:30 בבוקר נהייתי אדם אחר. אני לא יודע, אני לא יודע. אני עדיין לא מכיר את הדבר הזה. מה נגיד? חייל נפל, יום קשה, וזה לא פעם ראשונה שזה קורה מאבנים ובלוקים שמשליחים על חיילים, ומדברים פה עכשיו על החלת ריבונות בבקעה, על היישובים היהודיים, אבל התחושה היא שכאילו אין פה ריבונות, אין פה ריבונות לא בנגב, ואין פה ריבונות בגליל, ואין פה ריבונות במאה שערים, ואין פה ריבונות ביהודה ושומרון, בכפרים הערביים. לא יודע, מי רוצה להתחיל? עידית. האמת היא שבאמת התמונות הן קשות. אני גם ראיתי את הרעיון של האבא היום בבוקר בקלמן ליברמן, שהיה באמת קורע לב, בן אדם של ארץ ישראל היפה, בן אדם כל כך ערכי שמדבר באמת מחנך מדם ליבו. ואני חייבת לומר שכל הרטוריקה הזאת של יידוי היוונים ונערים שיידו אבנים, אז צריך לשנות את הרטוריקה, כי הרטוריקה הזאת מביאה איזושהי סליחה איתה, והיא לא נסלחת, כי אבנים בסוף הם הורגות, ואותם אנשים שזורקים אבנים הם מרצחים והם רוצחים, וזה מתחיל פה וזה עובר לכבישים וזה נמצא בכל מקום, ואתה צודק. בסופו של דבר, אנחנו צריכים להגיע עד אחרון הפושעים ועד אחרון הרוצחים האלה, כי הריבונות מתבטאת גם בדברים האלה, ובאמת הלב שלנו כואב איתם, בהחלט. אני מתחבר למה שאתה אומר. אני חושב שאנחנו ראינו אתמול, למשל, את הסרטונים שפרסמה תנועת רגבים. מה שקורה במבצר תל הרומא, מבצר חשמונאי, יהודי, עתיק, בתוך, אומנם מעבר לקו הירוק, אבל שטח ריבונות, שצהל לפחות אמור לשלוט בו. אתה רואה את הרשות הפלסטינית מגיעה עם דגל ענק. עצרו, עצרו לפני איזה שבוע החבר'ה שלנו. ועצרו, בשטח כן, סי. בחסות, כן. ארכיאולוגים שלנו בחסות הקורונה, ואתה רואה מה קורה באוניברסיטאות, שיש לך שם תנועות ותאים של סטודנטים אשפיסטים, איסלאמיסטים שמרימים את ה... היום איזה מישהו שבפייסבוק שלו היה כתוב בן גוריון, שהוא לומד בבן גוריון, צייץ שזה יום שמח, זה ערבי. האוניברסיטה אמרה, אגב, התנערה, אמרה שהוא לא צייץ. לא, אבל כבר ישר צייצו ליבגני, אנשים שמבינים בערבית, ישר אמרו לו, הבן אדם מרצועת עזה, איך אתה יכול לבוא ולהגיד שהוא לומד בבן גוריון? אבל גם יאיר נתניהו צייץ שם, נכון? גם אחרי זה נתן שם איזושהי תגובה. ראיתי שיבגני בינתיים מחק את הדבר הזה, אבל תסלחו לי, זה כואב שחייל נהרג, שבאמת לבכות מהדבר הזה, וכמובן כולם, מה עושים? גוזרים הון פוליטי, לא, כי זה עובר לנו ליד העיניים, ביני.
לפני ביני. חודש, ביני, לפני חודש... כמו מנהיגכם הנהרג. תקשיב, לפני חודש כן. חייל כמעט נהרג במחסום ליד רמאללה, אבל לא נהרג, למה? כי בנס הוא הצליח לקום על הרגליים ולהתעמת עם המחבל וחיסלו אותו. ואגב, ביני, זה קורה יום בכבישי יהודה ושומרון, זורקים ומיידים אבנים. לגמרי, אבל נערים ידעו אבנים, בדרך כלל מה זה נערים? כשאתה אומר נערים ידעו אבנים, מה זה נערים? זה לא נערים, זה חבר'ה בני 30 פלוס, ומה זה ידעו אבנים? זה בלוקים, זה לא אבנים, זה בלוקים. סליחה, אתה היית לוחם, אתה יודע תמוד שזה בכלל לא אותו המקרה של הילדים שזורקים אבנים, שזה חמור למה שהיה. לא, אבל אין הרתעה. אם המציאות היא שכל הכפר שנכנסים אליו, כל הנוער והאנשים מתחילים לידות בלוקים ואבנים, זה לא, אין פה הרתעה, מה זה הדבר הזה? חמור מאוד. לא יודע. אני רוצה להגיד לך גם יותר מזה. רק, לו רק היה שר ביטחון שהיה יכול לתת הרתעה. נכון, אבל אני אגיד לך מה לי כואב. בוביני. לפני כמה חודשים היה מקרה מאוד מאוד חמור ליד יצהר של נערים שם שזרקו בקטב, שהם טוענים שזה בקטב לעבר השיחים ולא לעבר החיילים, והם לא רצו לפגוע, רק... בוא, בוא, את הפתיחה שלהם עשו. לא, תקשיב, עכשיו אני לא מצדיק את זה, וגינינו את זה. עכשיו, מה קרה שם? מועצת היישוב יצהר, דוברי היישוב יצהר, רבנים הכי קיצוניים, כמו הרב שמואל אליהו, הרב יצחק גינצבורג, הרב דודקביץ', רב היישוב, גינו את זה, ואז, מאז אנחנו שומעים שהמתנחלים זורקים בקטבים, וגם הם זורקים בקטבים, עשו פה איזושהי... לא, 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 אני לא חושב, לא נראה לי. לא, עושים פה איזושהי השוואה, כאילו... לא, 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 אף אחד לא... זה לא אותו דבר. האמת שאני רוצה... אני שומע גם באולפני הימין, אנשים מתייחסים, כאילו, טוב, גם הם זורקים וגם הם זורקים. מה פתאום, נו? זה בכלל לא באותה רבה. לא זה מה שמפריע לי, מה שמפריע לי, שהבקטב הזה הסתיר מדינה שלמה, והתקשורת עסקה בזה בוקר ולילה, ימים שלמים. והאירוע החמור הזה של חייל שנרצח, מחר ישכחו אותו, עד לקורבן הבא. אגב, זה לא רק האירוע החמור הזה, זה אירועים שמתרחשים יום-יום של זריקת אבנים, ואנחנו שומעים עליהם ורואים אותם במאחורי החדשות, איפשהו ב-0404 מדווחים, אתה לא רואה את זה בשום מקום אחר. לגמרי. וזה לא מגיע לידי החדשות. שגרה שלא מדווחת. וצריך להבין שהשגרה שלא מדווחת. על מה אתם מדברים? אבא שלו עלה לרשת ב', אבא שלו עלה... לא, אבל זה אנחנו נהיה מיום. לא, אנחנו מדברים על היום, אנחנו מדברים על זה שיום-יום... על שגרת הטרור שלא מדווחת. ואתה רואה שזה אבנים שמרצחות והורסות מכוניות, וזה עניין של זמן עד שזה יגיע ליום-יום אירועים חדשותיים כאלה. ואגב, אם כבר דיברנו על אותם ציוצים שהיו בטוויטרים וכדומה, ובפייסבוק ועל קירות הפייסבוק, שאמרת, זה לא מאוניברסיטת בן גוריון וכדומה, היו הרבה פייסבוקים אחרים וטוויטרים אחרים שדיברו על אותה שנאה והרימו ומחאו כפיים לאותם. כן, אני ראיתי, אני ראיתי, אגב, יכול להיות של ערבים, אבל זה דברים שצריך לה... זה הבן היחידי שלי, אין לי שום דבר חוץ ממנו. כל החיים שלי סובב סביב הילד הזה. מיום שהוא נולד עד הרגע הזה, כל החיים שלו, כל התחנות שלו, החיים שלו, הכל, הכל סביב הילד הזה. טוב, לא עברה דקה לדעתי מרגע ההודעה של דובר צהל שנפל חייל, ואבא היה בשידור חי ברשת ב' אצל קלמן ליברמן, ברעיון, אני לא שמעתי אותו, אבל הבנתי שהוא היה מאוד חזק, את שמעת אותו, רגע אמרת את זה. מה אתם חושבים? אני לא הרגשתי הכי נוח עם העניין הזה שמראיינים אבא, איך שהבן שלו נפל, יכול להיות שאני טועה. תראה, ארי אלדד התייחס לזה היום עם השותף שלך, הבן כספית, הוא אמר שלדעתו היה אסור לעשות את הדבר הזה, הוא התייחס את הנקודה הזאת, בן אמר שהוא מסופק, הוא סיפר על זה שהוא בעריב בעצמו היה, אתה יודע, זה ששולחים אותו, ושהוא הגיע פעמיים לפני המודיעים של צהל, המשפחות השכולות. תראה, אני לא יודע מה להגיד לך, האבא הסכים למה שאני מבין, זה גם לא היה רעיון, זה היה יותר מונולוג, לא הקשו אליו. אני חושב שזה דבר חשוב בסופו של דבר. אם האבא רצה לשתף את כולנו, למרות שזה השעה אחרי זה, אני חושב שזה דבר חשוב. לא, זה שהאבא רצה ועלה, אגב, תסתכלו על התמונה הזאת, כן? אתם רואים, זו האמא והחברה, אחרי שהם מודיעים להם, ותראו איך התקשורת נמצאת, בבקשה. אני אגיד לך את האמת, אני שמעתי את הרעיון, ונתנו לו, לאבא, הרבה מקום, והאבא גם דיבר, ודיבר מתוך מקום מאוד אמיתי. אני חושבת שזה היה נכון לשמוע את זה. הוא סיפר שם את הסיבות שהבן שלו בחר בשלהם להתגייס. הוא סיפר שם איך הוא, כהורה לבן יחיד, הלך וחתם לו. אני לא אומר לא לראיין את ההורים. אני רק אומר על הסיקור שלנו. אגב, תסתכלו ציוץ של טלי בן עובדיה, שהיא אחת האורחות הוותיקות בארץ. היא כתבה, היא עובדת בכאן. אני יודעת שאני יכולה להגיד לסף ישירות, אבל הדיון חשוב. אסור פשוט, אסור לראיין אב שכול שעה וחצי אחרי שקיבל הודעה על מות בנו. איזו הכרה או שיפוט יש לאדם בשלב הזה? ויותר מזה, איזה ערך עיתונאי יש לראיון כזה, מלבד הפורנוגרפיה של המוות. החלטה שגויה שהתקבלה בתום לב, אך מוטב היה שלא תתקבל. אני לא מתחבר לזה. קודם כל, בן אדם ברגע כזה, הוא, אתה יודע, הצד השני של האי, זה שבן אדם נמצא בכזה כאב, הוא בעוצמות מטורפות של כאב, והרבה פעמים דווקא החשיפה התקשורתית, וזה שמביאים אותו לדבר וכולי, עוזר לו להתמודד עם המצב הזה, בפרט פה. אתה אומר, יכול להיות שהוא רוצה. כן, הוא עכשיו, הוא עדיין לא מקולט מה קרה. הוא עדיין באיזושהי תודעה, בפאזה אחרת לגמרי בדיוק, וזה עוזר לו. זה א', ב', בהקשר לדיון הקודם, אני מעדיף שידברו יותר מדי, ושיבואו כן עם כל המצלמות לצלם, מאשר שידחיקו מתחת לחגורה. בהחלט.
אין לי מה להגיד. אוקיי, טוב, רבותיי, בואו נצא להפסקת פרסומות, נעצור את השכול, לא נעבור ישר לאייטמים הבאים. אחרי הפרסומות יש לנו פוליטיקה, ימינה וברסי. ברסי הולך להיות מנכ"ל משרד ראש הממשלה כנראה. חבר'ה, יש התפתחויות, תהיו איתנו. שלום, שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, וברשותכם אנחנו נמשיך. זה לא מעליב, זה יותר מראה על מי שהוציא את ההודעה הזאת מאשר עלינו. הרי זה מה שמפריע בדיוק לנתניהו. נתניהו מעדיף אותנו כאלה שאחראים על קביעת באיזה יער יהיה מחנה בני עקיבא. זה מה שנתניהו רוצה מאיתנו, אבל מה לעשות? אנחנו באים להשפיע על מערכת הבריאות, על מה הכלכלה, על מערכת המשפט, על הכל, על כל הדברים האלה, זה הדברים שחשובים לנו, כי אנחנו רוצים להנהיג עם הידיים על ההגה פה בעם ישראל. ולנתניהו זה מפריע, הוא מעדיף שותפים קואליציוניים שקטים, צייטנים, שאפשר לתת להם משהו שהם מבקשים, ובזה סוגרים את העניין. אנחנו לא כאלה. טוב, די, נראה לי הגענו לרגע האמת, לרגע אחרי עידית סילמן, בואי נפתח איתך, תגידי לי, די, מספיק, משהו, מרביצים לך, תברח, נותנים לך, תיקח, קחו מה שמציעים לכם, לא את, אני מדבר על ימינה, כן, על העשייה. קחו מה שנותנים לכם, שני שרים, פה ועדה, שם זה, פה זה, הבנו, בסדר, יש לכם 6 מנדטים, נו, זה מה יש, זה מה שיש. לא, אם היו 7, היית בכנסת. את רואה, דברים יוצאים לטובה, עכשיו את פה. אל תשכח ששת המנדטים האלה, ככל הנראה, היו טובים בכל 3 סבבי הבחירות האחרונים, כל השנה הזאת, כדי לשמור על בלוק ועל גוש הימין, וכדי לשמור את נתניהו. זה לא שלא קיבלו הצעה, קיבלו הצעה. איזה הצעה? של 5 דקות לפני שבת בטוויטרים על ידי כל מיני אנשים, תקשיב. ידעו לקרוא לנו בכל פעם שרצו אותנו כדי לשמור על הבלוק, לישיבות, למפגשים של מסע ומתן. כרגע, בכל התהליך הזה של התקופה האחרונה, לא קראו לנו פעם אחת באופן רציני לבוא ולשבת למסע ומתן רציני. ומסע ומתן על תיקים, על מאחזי השפעה, על עוגנים של השפעה. אנחנו לא מדברים פה רק על תיקים, זה לא עניין של תיקים. מה את אומרת? דיברנו על עוגני השפעה. שיקחו או שלא יקחו? אני אומרת שבשביל זה צריך לקיים מסע ומתן. תעשי גילוי נאות מיד. יש אינטרס למחנה הימין האידיאולוגי ולציונות הדתית. אני חושבת שצריך לספור אותם. נתניהו לא יכול לבוא. זה מה יש? לקחת או לא? מה ביקשנו? אני מבקש תשובה. תשובה פשוטה. לא, ביקשנו את הבריאות. למה שתקבלו את החוץ? למה? למען השם? אני באמת לא מצליח להבין את זה. ביקשנו תיקים ועוגני אחיזה שיש להם משמעות בתוך הממשלה. יופי, קודם כל. זה הממשלה שיש לה השפעה של שמאל לגמרי. שנייה, רגע, תני לה. נקודה, לא שמים פה כאילו. נקודה, פסיק. אני רוצה להגיד, קודם כל, אני באמת לא מבין את נתניהו. מה זה השטויות האלה? תגיד לי מה, הוא משגיח הכשרות שלהם? למה לאגודת ישראל, ליהדות התורה, הוא אמר, אסור לכם לקחת את תיק הבריאות כי אתם חרדים? קודם כל, בקטע הזה. לא, בסדר, אבל מה זה קשור? בגלל שהם חרדים? יש לנו את מה ש... את התגובה היום של הליכוד עם מה שביני מדבר עליו, תראו לנו, כן, תמשיך, בבקשה. זה דבר ראשון, דבר שני. הנה, כן, ראש הממשלה התקשר הלילה לבנט, קרא לו להצטרף, בנט דרש בשיחה את תיק התחבורה, זה הודעה של הליכוד, כן. את תיק התחבורה, בריאות וראשות ועדת החוקה, תיקים שאין להם קשר לציונות הדתית ולגודל האלקטורלי של מפלגת ימינה. בסדר, אז עכשיו הוא השתנה, בסדר, אבל מקודם... ומי מחליט מה יהיה? רגע, בסדר, אבל דבר שני, תפתחו כבר אופי למען השם, הרי למה זה קורה לכם כל הזמן? כי אתם קידשתם את הבלוק. מתי ביבי קרא לבנט ואמר לו, בוא תהיה שר הביטחון? שהוא הולך להיפגש עם גנץ, נכון? תפתחו אופי. אתם, הבעיה שלכם זה שאתם אומרים אמן על כל דבר של נתניהו, ואז הוא מקפקף. ביני, אנחנו באנו לאנשים כל הזמן ואמרנו להם לאן להצביע ימינה, ולמה לא ללכת לליכוד. בר עלי, בבקשה. דבר ראשון, אני רוצה להטיל פה חשיפה, שאני שומע שלא מדברים על זה. למשל, הוא הציע לו את משרד ירושלים. כמה עובדים יש במשרד ירושלים? שתבין את ההיקף של המשרד. כמה עובדים? 14 עובדים. זה המשרד, אוקיי? זה אמיתי, כן, לא. 3,000 שנה ובסוף 14 עובדים. מרדכי בנית, מנכ"ל משרד ירושלים, חבר טוב שלי, איש מוערך מאוד, נתן לי את הנתון הזה בעצמו, 14 עובדים, אוקיי, הוא מציע משרדים שהם לא שוליים וחסרי השפעה, הם איזשהו משרדים שתפרו אותם לתת למישהו בתור עוד איזה טופון, שיש שם איזה משהו, זה כלום. עכשיו צריך להגיד... אז לא לקחת? לא לקחת בשום פנים ואופן. ללכת לאופוזיציה? מה הם יעשו שם? עם יאיר לפיד, ליברמן ועודה. שנייה, אני רוצה להגיד משהו. בוא נתערב, בוא נתערב, תתחלו פנימה. שנייה. אי אפשר להפריד את זה מהסיפור האנושי. בנט, שפו. באמת, כל הכבוד לו, למה הוא עושה עכשיו חוויה מתקנת? הרי למה הוא הקים את הימין החדש ויצא לכל הרפתקה? הוא רצה להיות שר ביטחון. והוא עשה אולטימטום לביבי, וביבי הרים טלפון לרב דרוקמן, והרב דרוקמן אמר לו מיד תקפל, אז פעם אתה למעלה, פעם אתה למטה. מה הם יעשו באופוזיציה? לא, אבל כל פעם ביבי היה מרים טלפון לרב דרוקמן ומכניס אותו מיד. לעומת זאת, ב-2015, הפעם היחידה שהוא עמד וחיכה עד הרגע האחרון, קיבלו את תיק המשפטים לאילת שקד. ולכן יש פה עכשיו באמת שאלה מאוד מאוד אמיתית. לא רק מה יקרה עכשיו, מה יקרה ביום שאחרי נתניהו, איך יתייחסו אליהם, ואיך באמת מתייחסים לכל השותפות הזאת עם הציונות הדתית. צריך להגיד את האמת, דבר ראשון.
לא יש בעיה בימינה. יש בעיה מהותית בימינה. יש שם מתוך מפלגה של 6 ח"כים, 3 אנשים שמחזיקים בתואר יושב ראש מפלגה. יושב ראש מפלגת האיחוד הלאומי ויש יושב ראש מפלגת... תפתחו אופי, חלה. שנייה, אבל אחרי שאמרנו את זה... במקומות אחרים אין אנשים שרוצים להיות... בואו נתערב בסוף. לא, כל אחד שמגיע איתי. יש פה מפלגה. עידית, עידית, רגע, רגע. חברים, רגע, יש פה מפלגה. יש פה אישה, רוצה לדבר, לא מכובד. ולא נותנים לה. יש פה מפלגה. רגע, ביני, נשמה, עיניים שלי מהישראל הכללים. ביני, אתה יושב באופוזיציה מראש. אנחנו פה מנומסים. אנחנו לא באנו כדי לשבת באופוזיציה. באנו כדי להיות על ההגה ולהוביל ולהשפיע. ובשביל זה חתמנו באמת הסכם עם הבלוק הזה והלכנו... אבל את אומרת לא לקחת את הדין. אבל, כשאין לך עוגני אחיזה ואין לך מאיפה להשפיע ורוצים אותך קטנים וחלשים במדע, בחלל, ביערות, אז אתה לא נמצא שם. אי אפשר שבנט כל פעם, כל סבב יעשה אולטימטום, יעשה אולטימטום וברגע האחרון ביבי זה. ביבי יש לו עכשיו קואליציה גם בלי בנט. לא, באנו להיות חותמת גומי. אנחנו נקדם ערכים של ימין גם אופוזיציה. אתם חותמת גומי. השאלה האמיתית היא איך נתניהו מתייחס לציונות הדתית. אתה צריך להגיד פה משהו, זה לא... שהחיים כשגריר ישראל באום ושגריר ישראל בארצות הברית. בשנים הקרובות אנחנו נתמודד עם אתגרים משמעותיים בשדה הבינלאומי. איראן שממשיכה להתקדם לגרעין, החלת הריבונות שלנו בעזרת השם על ההתיישבות ביהודה ושומרון, וכמובן המאבק הנחוש באנטישמיות וב-BDS. אני חש זכות גדולה להיות חלק מרכזי, ראש הממשלה, בהובלתך, בכל המאמץ שלנו כנגד האתגרים הללו. קודם כל, אני מקנה בילדים שלו, יהיה להם אנגלית כמו שצריך. ממש, כאילו, זה כמו שגריר אחד, בנו. זה שניים. כן, ולומדים בבית ספר יהודי, איפה יהיה, בוושינגטון. של ביבי מארצות הברית, זה לא נשמע שהוא כל כך נהנה שם. לא מבין את הדיל הזה, אבל כאילו, מדובר על שתי ערים שונות, זה בניו יורק, זה בוושינגטון, זה תפקיד, שנתי. זה תפקיד מלא מלא, זה תפקיד מלא מלא. הוא אמר שהוא יכול לעשות את המלא מלא הזה ביחד. אבל זה יפה שחוסכים פה באנשים, כן. קודם כל, זה שני תפקידים מלא מלא, ששניהם תפקידים ריקים מתוכן. אפשר ללכת בערב לקוקטיילים ולהיפגש עם אנשים. ברלד, יהיה רציני. מה? שגריר ישראל בוושינגטון, זה תפקיד משמעותי מאוד. בוושינגטון אולי, נכון. אבל שגריר ישראל, מה הוא עשה? תספר לי על ההצלחות הגדולות שלו. לא, יש זירה שהיא זירה משמעותית. בסדר, אז זה באמת דיפלומט שהולך ונפגש, ויש לו גם כן דיפלומטים שעובדים איתו. בוא, הוא לא באמת מנהל פה איזושהי מערכת, אבל עזוב את ארדן. ארדן הוא לא הסיפור פה, וגם התפקיד. הסיפור פה זה ביבי. למה ארדן הוא לא הסיפור? שנייה, אני רוצה להגיד משהו. הסיפור פה זה ביבי, שכל בן אדם היום בליכוד יודע שאין לו שום עתיד פוליטי, כל עוד ביבי בתמונה. ואני כתבתי את זה מאמר לפני כמה שנים. המורה דרך האמיתי של ביבי, כולם מדברים על צ'רצ'יל וזה, בעיניי זה בגין. הרי זה בדיוק שיטת בגין. ואגב, למי בגין עשה את זה הכי טוב? למנציון נתניהו, ולאבא אחי מאיר, ולכל זקני המחתרות, ואפילו לארי ג'בוטינסקי בימים הרבה הרבה יותר מוקדמים. בגין הוריד את הראש לכל מי שקצת הרים, לאלדד שייב, כן, אבא של פרופסור אריה אלדד. ועדיין אתם תגידו אמן. אוקיי, כן, ביני, בבקשה. ועדיין אתם תגידו אמן על כל משפט של ביבי, טיפת ביקורת לא תהיה לכם, למרות שהוא... לא, לא, אני אומר את זה בתור ביביסט מושבע, אני אומר, באמת, זה מרגיש לא נעים. למרות שהוא עושה לכם כפד ראשו, אני באופן אישי חושב שארדן סך הכל בן אדם מאוד מאוד מוכשר, אבל 4 שנים שלו בבט"פ היו על הפנים. בן אדם לא הצליח למנות מפכ"ל אחד כמו שצריך. היה לו את גל הירש, אחר כך את הסיפור עם אלשיך שהוא לא העריך לו, הפליטת פה שלו באום אל-חיראן, המשטרה התפרקה לאיש הזה בידיים. אני לא יודע, אני באמת מרים גבה, זה האיש הנכון לשלוח לאום או לארצות הברית? לא היה אפשר להביא מישהו שקצת הצליח? תשמע, ככל הנראה שולחים אותה לאום, השאלה היא לא ארדן, השאלה לאן דני דנון הולך, כאילו, ארדן אנחנו כבר יודעים לאן הוא הולך. שובו של דני דנון. השאלה מה יהיה עם דני דנון? לימינה. יכול להיות שזו השאלה האמיתית שצריכה להישאל. אגב, הוא על ציוץ שבנט פרגן לו ואיחל לו בהצלחה, אמר שהנה הוא מפנה תיק, ככל הנראה התיק הזה גם הולך לאותם ביביסטים, הסתדרו. אגב, תוסיף לנו טיפה זמן, בבקשה, כי לא דיברנו היום על אדלשטיין לבריאות. כן. לבריאות אדלשטיין, לבריאות. אחי, תשמע, תיק הבריאות, שהיה תיק באמת זנוח, שאף אחד לא רצה אותו, תיק, אתה יודע, כל זב חותם הציעו לו, קח את הבריאות, או כמו הרווחה בערך, נהיה תיק יוקרתי ונחשב, כולם רוצים אותו. בגלל זה צריך לתת אותו לבן אדם שלך מסתובב. אגב, לא בטוחה שכולם רוצים אותו, גם ליצמן. גם ליצמן בעצמו ויתר על תיק הבריאות אחרי הרבה שנים ליצמן פרח משם. רגע, כולם יודעים שאחרי הקורונה היו שם תקציבים מטורפים בבריאות. אגב, בואו נדבר על משרד הבריאות באייטם הבא, כי אנחנו על סימן טוב וזה מתקשר. כן, בבקשה. מנכ״ל משרד הבריאות משה בר סימן טוב שיגר היום מכתב לראש הממשלה בנימין נתניהו ולשר הבריאות היוצא יעקב ליצמן, בו כתב כי ברצונו לפרוש מהתפקיד. אני גאה בשנותיי כמנכ״ל ובפרט בהתמודדות עם משבר הקורונה. אני אשאר לזמן הנדרש לצורך העברת המקל בצורה מסודרת, כתב בר סימן טוב.
משה בר סימנטוב היה לאורך החודשים האחרונים הפנים של משבר הקורונה, ושותף מלא להחלטות הממשלה בנושא. הקו שהוביל בר סימנטוב בנוגע להתמודדות עם משבר הקורונה לאורך הדרך, הוא קו מחמיר הדוחף לסגירת המשק ולצעדי בידוד חברתי רחבים. בעקבות הקו הנוקשה זכה בר סימנטוב לביקורת רבה, גם מצד אנשי משרדו. טוב, בקיצור, בר סימנטוב ככל הנראה הולך להיות מנכ״ל משרד ראש הממשלה. נתניהו מרוצה ממנו, אה? התלהב ממנו. האמת שהוא ראו שהיה ביניהם קשר מאוד מאוד טוב לאורך כל המשבר הזה, במסיבות העיתונאים ביחד. צריך לומר שמשה בר סימנטוב בא ממשרד הבריאות, בהחלט הוביל קו שהוא יותר שמרני, אז היה את בנט בצד השני שאיזן אותו ודרש לבוא ולעשות בדיקות, ודרש לעשות PCR ומלוניות וכל מה שצריך, וטוב שכך. אבל צריך לומר את האמת, זה לא רק משה בר סימנטוב, זה הרבה מנכ"לים שעכשיו, גם שי בעבד, שיוצא ממשרד האוצר, הרבה מנכ"לים שניהלו את המשבר הזה עד עכשיו. שבאים ועוזבים את אותם תפקידים שלהם, והשאלה, איפה אנחנו נמצא את עצמנו? כי נראה שהקורונה עזבה אותנו והתפוגגה, ולא, חברים, היא עדיין כאן, ואנחנו ראינו את מה שקרה בימים האחרונים גם עם ההתקהלויות הגדולות, ופרופסור רן בליצר של כללית בא ואמר, חברים, אני מודאג מעוד שבוע וחצי, מה היו התוצאות? ככל הנראה, אותם אנשים מוכשרים שניהלו את המשבר עם השרים, אנחנו נצטרך לראות מה יהיה הלאה ומי ייקח את מקום. תשימו לב, זה מדהים, מדהים אותי מה שקורה פה, מה שאני שומע, פשוט מוזיקה לאוזניים. למה אתה כל כך נדם, בני? למה אני נדם? כי אתם הרי במשך 5 שנים צועקים שלטון הפקידים, ואף אחד לא יכול, ויש תחיות. אנחנו רוצים פקידים טובים. זה לא עניין של השם. אנחנו רוצים פקידים טובים. רגע, תנו לי לסיים, תנו לי לקרוך את החבר'ה סביב צווארי, ואז תמשכו. מה שאני אומר זה ככה, מה שאתם לא שמים לב לזה, זה שברגע שיש פקידים נורמליים, כמו שצריך, כמו ברסי, בסדר? כן, אז פתאום אתם משנים את הטיעונים שלכם. כן, זה חבל מאוד שברסי עזב. למה שינינו טיעון? אף אחד לא אמר שלא רוצים שרים פה. הולך להיות שר, סליחה, יש מנכ״ל, מנכ״ל מצוין, אנחנו מקבלים בכבוד ובהערכה רבה את פרישתו של ברסי. עשית את תפקידך, תחת שר מסוים, אוקיי, הוא מפנה את המקום, זה שלטון, זה שלטון מסודר. וזה גם משילות, זה משילות, כי מה קורה בארצות הברית? בארצות הברית כששר מתמנה, הוא מביא את כל הצוות שלו, מפטר את כל הפקידות של הממשל הקודם, ומביא את האנשים שלו, הגיע הזמן לשלוט. אבל אני רוצה להגיד בהקשר הזה גם כן משהו מעניין, אני רואה את זה גם כן בהקשר של מה שאמרת של, של ניהול המשבר, כן. אני רואה את זה גם כן חולשתם של השרים, ואני אתן לזה דוגמה. מנכ״ל משרד האוצר, מנכ״ל משרד, משרד החינוך, כן? ומנכ״ל משרד הבריאות ניהלו את המשבר הזה. המנכ״ל היחידי שלא היה בכותרות והשר היה בכותרות, ביטחון. זה בנט, בדיוק בביטחון. כשהיה שר דומיננטי, חזק, מאתגר את המערכת, חושב, מנהל, מוביל, המנכ״ל היה בצד והשר ניהל. אגב, מי מנכ״ל משרד הביטחון? אודי אדם. אתה רואה, אבל לקח לך אחד, ואתה לא יודע כי בנט ניהל את המשבר ולא המנכ״לים. כן, טוב, המנכ״ל הזה, זה מנכ״ל שהוא קיבל. זה לא מנכ״ל שהוא מינה, אגב. אגב, אנחנו מקווים שהמשבר הזה יעבור לידיים מהשר הטוב והמנכ״לים שניהלו לידיים טובות גם כן. ועדיין אתם תתקפו אותם, ועדיין אתם תגידו שלטון. לא, אבל זה גם השני, ביני, זה בדיוק הגיע הזמן משילות, שכל שר יביא את המנכ״ל שלו, שכל שר יביא את הפקידים שלו. אז רגע, אז לא הבנתי מה הטענה. הטענה שלי זה שאתם במשך 4 שנים פימפמתם שהפקידים, ובין אם זה המנכ״לים, ובין אם זה הפקידות הבכירה, הם אלה שמונים מכם, שמים לכם ברקסים וכל מיני דברים, ופתאום, ובמשבר הזה, סליחה, ובמשבר הזה התברר שהשרים לא מתפקידים כמו שצריך, חוץ מהחבר שלך. למה? איך קיבלת את זה? איך קיבלת את זה ששרים לא מתפקידים כמו שצריך? נו באמת, אנחנו צריכים לפתוח את העניין הזה עם ליצמן, נו באמת. מה, כן, מה, הרגתם את ליצמן כי הוא חרדי? לא, אני באמת, הרגתי אותו כי הוא חרדי, נו בחייך, זה מתאום היה אופוזיציה לביבי, זה הכל. עכשיו אתה מוצא את זה. ברור, חבר'ה, פרסומות, תחזירו אלינו. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, ותודה שאתם איתנו. מישהו בדק מה קורה בטוויטר? אני מבין שנתניהו נתן איזה הסבר למה ימינה צריכה להיכנס ושהוא רוצה את ימינה. ניסה לומר שאנחנו רוצים 4 תיקים, לא ביקשנו אף פעם 4 תיקים, זה לא נכון, אבל הוא הביא את כל התירוצים למה לא להכניס אותנו ככל הנראה לבית. אולי נראה את זה עוד מעט, אבל בואו בינתיים נלך ללאג בעומר והקורונה. טוב, מה יהיה? מה יהיה? עבר עלי, בואו נתחיל איתך. תראה, בסוף יש פה איזו קבוצה, אפרופו משילות, כן? יש פה איזו קבוצה של נגיד כמה, 100,000 איש, העדה החרדית? פחות, פחות.
פחות. הרבה פחות, תודה. הם מתנהגים כאילו הם חיים פה על הירח. אז בוא, דבר ראשון, אין הנחות סלב ואין הנחות חרדים. זה לא בסדר, זה פשע מאורגן. זה משבר מנהיגות, באמת, ברמה הכי הכי... צריך, אתה יודע, כשאומרים חרדים, זה קצת מבאס, כי זה לא החרדים. לא, אני מדבר על הקהילה הזאת. זה קהילה אולטרה קיצונית, לא ציונית, אנטי-ציונית יותר נכון. לא, אתה יודע, שבכל מובן מתנגשים איתה. וכמו שאומרים, איזה אחד מ-100 שערים עולה למעלה אחרי הקורונה, שואלים אותו למה הגעת לפה, אומר, חליתי בקורונה, אומרים לו, לא שמרת על הנחיות, הוא אומר, לא, כי המשטרה עשתה אכיפה בררנית על חילונים ועל הערבים, והם בפארקים לא אכפו, אז אני כן הלכתי לחגיגת ל"ג בעומר. אין הנחות סלב, זה באמת... זה אגב, זה לא בדיחה, בסדר. אבל זה חלק מהעניין. כן, זה חלק גם מהעניין. עכשיו... אם זה הציונים אומרים לעשות 2 מטר, אז אנחנו לא נעשה 2 מטר. בדיוק מה שאני אומר, אני אומר, אתה יודע... זה אגב מירון, מהיום פרצו לקבר של רשב"י. זה לא יאמן, זה מה זה הדבר הזה? סליחה, לא לא העדה החרדית. שנייה, שנייה, אני רוצה לומר משהו. לא, אבל זה קבוצות של קיצונים, צריך להגיד את זה, שנייה, אבל לסיים. סיפור אחר, אני רוצה לומר משהו, מה שאתה אומר, שזה חלק מהעניין. יאיר לפיד, ואתה יודע, השמאל הקיצוני, מחאת הדגלים השחורים וכולי, שהלכו לכיכר רבין והלכו מול הכנסת להפגין וגם לא שמרו על הנחיות, ואותם קיצונים במאה שערים זה בדיוק אותו דבר. מה הקשר? מה הקשר? זה לא אותו דבר. אני אגיד לך בדיוק, שפותחים את המהדורות עם המדורות האלה, שהפלורליסט הזה שעשה קופה, פה כל היום רצים פלורליסט, פלורליסט, שצילם את זה, שזה יפה. בטורען באותו יום, אתמול, הייתה הלוויה של אלפי אנשים צמודים, הולכים. לא כמו שהיה בבני ברק עם איזה כמה עשרות. אלפים, אלפים. ואני רוצה... לא, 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 רגע, שנייה, בוא נגיד את הדברים. הנה זה, תראה, תסתכל, זה טורען. ביני, כשבן אדם מרגיש שעושים לו בדרך... רגע, ביני, בבקשה, שנייה. חבר'ה, תנו לדבר, אני לא סמדתי את זה. אני רוצה להגיד לך, זה לא אותו דבר, זה בדיוק הסיפור פה. למה? מה הנקודה? כי עם כל הכבוד, זה לא רק העדה החרדית, מי שפרץ, כי לאף אחד, סליחה על המילה, סליחה רגע, לאף אחד אין את הפיצים, לעמוד מול ינקי קניאבסקי ולעמוד מול כל המנהיגים ולהגיד להם, חבר'ה, אתם עשיתם... זה לא ינקי קניאבסקי. רגע, אבל זה התחיל מזה. זה לא ינקי קניאבסקי בכלל. אבל אתה לא מתחיל שברגע שהם עושים פאול, ברגע שהרגילים, רגע, ברגע שהחברה החרדית הרגילה עושה פאול כזה, אז למה סליחה שהקיצונים יתיישבו? לא, זה לא קשור. החברה החרדית כבר נשמעת לא הוראות ממזמן, סגרו את הישיבות, על מה אתה מדבר? אולי זה קשור למשרד הבריאות. שנייה. על כל המנהיגים, על כאלה שהלכו להפגנות, ואחר כך שכל המגזר אחריהם לא שומר על מרחק. זה לא נכון. יש כאן חבורות שלא מקפידות ולא שומרות על מרחקים. אי אפשר להכליל את כל הציבור. אגב, חייבים לומר שהמגזר החרדי עשה עבודה מאוד טובה, וביישובים מסוימים, טלסטון, קריית יערים, אנחנו רואים שיש שם 0 הדבקות. אנשים הורידו ובאמת הקפידו. אי אפשר לבוא ולהכליל על ציבורים שלמים. מה שכן, מי שלא מקפיד ולא שומר על ההנחיות, את זה צריך לאכוף וביד קשה, כי זה מסכן. לא, זה נראה כאילו מדינת ישראל לא שולטת שם. אין מדינת ישראל. זה נראה כאילו אין שליטה במקומות האלה, וזה כואב. זה באמת לא בסדר, אבל, וכאן אני אומר באמת אבל גדול, אני אומר, יש פה כישלון של המערכת, חוץ מהכישלון של הרבנים וכולי, שצריך לדבר על זה, יש פה כישלון של המערכת. לא תיווכו את המשבר הזה כמו שצריך לאנשים שאין להם אינטרנט ולא צופים... לא, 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 לא. הבעיה פה, הבעיה היא פה קבלת סמכות וקבלת ריבונות. ואתה רואה את זה בטורען, ואתה רואה את זה בחורה, ואתה רואה את זה במאה שערים. וגם לחרדים, היה צריך להנגיש את זה. עכשיו, בקשר למה שאמרת בהתחלה, שזה באמת, אתה יודע, הדווקאיות הזאת, אני כתבתי על זה טור במוסף שבת של מקור ראשון, הזכות להגדרה עצמית יותר חזקה בנפש של בן אדם, יותר מהזכות לרצות ולחיות ומהכל. בן אדם אומר, אני מרגיש שיש אכיפה סלקטיבית. גם של הפלסטינים? בן אדם מרגיש, אני אומר, אני מרגיש שיש אכיפה סלקטיבית. את החילונים שהולכים לחוף הים הבעלייני. אבל דרי אמר שצריך לעשות חשבון נפש. לכן אני אומר, זה גם וגם, זה שני הצדדים של אותה תמונה. ויש לתמונה הזאת שני צדדים. יש שני צדדים לתמונה הזאת. כן. הם מצחיקים אותי. אתם מדברים על הזכות להגדרה עצמית, מה עם הפלסטינים? איך היא ככה פתחה הפלסטינים עכשיו? הם בשטחי הרשות הפלסטינית. יש להם רשות פלסטינית. שהרשות הפלסטינית תטפל. הנתונים יחסית טובים. אגב, אתם... תמשיך, בבקשה. די, ניסים, די.
טוב, תראו, אנשים מגיעים לטירוף. אני היום ראיינתי מישהו ברדיו, אמר לי שחברים שלו כבר הולכים לשוק אפור. אם אנשים הולכים לשוק אפור, אנחנו בבעיה. כי האנשים האלה יחזרו אחרי זה לרווחה, יחזרו לפשע, יחזרו לבתי כלא, יחזרו אני לא יודע, לבתי קברות יכולים להגיע. יש פה איזושהי בעיה שלא נראה לי שמטפלים בה מספיק טוב. אמרו אמריקה, אמרו אתר שנותן תוך 48 שעות, כל מיני עצמאים, כל מיני בעלי מניות, כל מיני אנשים שאתם רואים מה קורה, משתגעים. צריך לומר שעדיין לא יצאו כל ההנחיות גם לעולם התרבות. עולם התרבות והאירועים שבאמת הולך לסבול מהדבר הזה, גם בגל השני שככל הנראה הוא יגיע או לא יגיע בחורף הבא. אתם יכולים להראות לנו אגב את ההפגנה היום, כן, הנה. בבקשה. אז זה באמת ההפגנה של האנשים באמת... בהבימה והיכל התרבות שם, כן. נכון. וצריך לומר את האמת, גם להם צריך למצוא את הפתרון ולתת להם איזשהו מענה ביחס לאותם אירועים ולאותם הגדרות והנחיות של מה מותר, איך עושים את זה. אבל אלה שכירים, אבל אלה שכירים, אני מדבר... לא, גם כאלה שלא, יש הרבה עצמאים. בתזמורת, בהיכל התרבות. אנחנו מדברים על הרבה עצמאים. על האומנים עצמאים. כן, גם האומנים עצמאים וגם כל השיירה שמאחוריהם זה תאורן, זה הגברה, זה הרבה משפחות. יותר מ-150 אלף אנשים שנמצאים בתוך הסל הזה, שצריך לראות איך עוזרים להם ואיך באים לקראתם. אני ממש מרגיש שיש פה עכשיו הזדמנות לסדר עדיפויות חדש במדינת ישראל. מדברים על אנשי התרבות, מיליונים נשפחו על התרבות, פשוט לא לאנשים הנכונים. תמיד התאורן והסאונדמן והגברה הם האחרונים, אתה יודע, בשרשרת המזון של המפרנס הלאומי. בסופו של דבר, התקציבים הלכו לכל מיני תיאטראות, שבאמת איזו חבורת ספונבונית קטנה נהנתה מהם, כן, כל מיני הקאמרים וכו'. אני יכול עוד, למה, באמת. למה אין חלוקה שווה? למה תרבות יהודית תמיד תהיה בסוף? למה במופעי יום העצמאות תמיד הדתיים יקבלו איזושהי במה? אבל איך הגענו עכשיו לתרבות יהודית? אנחנו מדברים על עסקים קורסים. אנחנו עושים מדברים על זה. אני אומר, זה שאנשים קורסים זה חמור, אבל יש פה הזדמנות. זה לעדיפויות חדש. ברלה, האם לא הייתה שרת תרבות שקראו לה מירי רגב, שאתם כל שנייה... היא התחילה. כל שני וחמישי קפצתם ואמרתם מהפכה בתרבות, במירי רגב. חבר'ה, דברו איתי על האנשים שקורסים. האיש הרזה, האיש הרזה מהמשל של נתניהו, קורס. המדינה עומדת על המיסים של העצמאים האלה, של היזמים. הם לא יעשו סדר עדיפויות חדש. שגם השולמנים נלחמים, על מה הם נלחמים? אותם עצמאים אומרים, חברים, מי ששכיר באים ודואגים לו, אנחנו עצמאים רוצים לפחות לקבל את התנאים האלה. מה זה קשור לזה? ומה זה קשור לצפונבונים? זה קשור כולנו באותה זה. זה קשור שצריך סדר עדיפויות חדש, שיהיה נכון. זה מה שמעצבן אותי בדבר הזה, שאתם לא מסוגלים להסתכל על זה שכולנו עכשיו באותה סירה אחת. מה אכפת לי אם התיאטרון מצביע לביבי או שהוא יצביע לגנץ? אין לו מה לאכול. זה מה שחשוב עכשיו. אנשי התרבות במצוקה, קחו את התקציב של משרד התרבות, תחלקו אותו מחדש, סדר עדיפויות חדש. מה אתה רוצה ממני? היא התחילה מהפכה מדהימה. התחילה מהפכה מדהימה. זה הזדמנות ללכת עם זה. אנחנו רואים איך זה קורס, אנחנו רואים, וכשבאים לדבר על זה, אז אתם באים ואומרים, בואו נשנה את זה. וכשאתה אומר לשנות את זה, אתה אומר, יש איזה 20 צפונבונים, בואו ניקח להם את הכסף, כי הם לא צריכים לאכול, וניתן לו... לא, אתה תוציא אותי סוציאליסט עכשיו, חלילה, אני קפיטליסט. אנשי התרבות הם בתוך העולם הזה, התאורן, הסאונדמן, כאלה שלא יהיה להם גם בזמן הקרוב מאיפה להתפרנס ככל הנראה, כי לא יחזרו לאירועים גדולים. אתם מפספסים את הנקודה, כל עולם התרבות בנוי בסופו של דבר מתקציבים ציבוריים. אין פעם. מי צייץ? יקי אדם קרצייץ מוואלה ניוז, לפי בירור במשטרת ישראל, כניסת הזמרים עומר אדם, קובי פרץ ואנשי עסקים חרדים למיניהם לקבר רבי שמעון בר יוחאי במירון, אושרה על ידי ההפקה, קרי משרד הפריפריה בראשות דרי. מישהו אולי יודע להסביר שם למה הם כן ושאר הציבור לא? מעניין. מה אתם אומרים? מעצבן אתכם? מאוד, מאוד, מאוד מעצבן אותי. יש לי בחוויה האישית שלי, ושני אחד בוא נתנתק רגע אחד מהאקטואליה ופוליטיקה, שני רגעי פיק בשנה. זה אומן בראש השנה ולג בעומר במירון. עכשיו באמת בוא נדבר קצת מעבר לפוליטיקה, זה חוויה של השתוקקות אל הקודש, מרחב של תפילה, של קנייה, של צמא, אני אומר באמת, והאר כולו עשן, כל האר הנפלא הזה, מגיעים 500,000 יהודים, אתה רואה את ההשתוקקות, לכולנו היה מאוד מאוד כואב ונקרע הלב, לוותר על זה השנה ועשינו את זה בלב כבד. והתחושה הזאת שיש כל מיני פרוטקציונרים, ועכשיו אני לא אשקר, גם אני ששלחתי איזה וואטסאפ לאיזה עובד בשר של, בלשכה של השר סמוטריץ' תסדר לי, וגם אני ניסיתי להתקמבן, ברגע שראיתי שזה מתחיל להיות ככה, אמרתי להם, אתם יודעים מה, אני מוותר, הנה עידית סילמן, אני אתן פה חשיפה, היא גילתה לנו לפני, היה לה אישור והיא לא נסעה. אני רוצה, בוא נשים את הדברים על דיוקם ובוא נגיד למה. תראו, היה הותרה כניסה של 150 איש למירון, על פי התקנות לשעת חירום. יש תקנות לשעת חירום שיצאו, והותרה כניסה של 150 איש וחילקו את זה
לחרדים, זרמים שונים. אגב, התקנות מדברות על זה שצריך לתת ייצוג הולם לכל הסוגים ומגוון הקהלים, גם לנשים. אגב, גם נשים הודרו מהדבר הזה. יש שתי נשים, למה? מטרה גרמן ומיכל הייתה, פרץ. למה? כי היה איזושהי בעיה. לא ידעו להוציא את הקול קורא הזה כדי להגיש מספיק בזמן. נשים לא הגישו מספיק בזמן. אגב, היו כמה עתירות. ורד עובדיה, עורכת הדין ורד עובדיה, הגישה עתירה בנושא הזה של הייצוג הנשי. איפה הן נמצאות? וכן, מירון בסוף, זה לא מקומם של קהל כזה או אחר בלבד. אי אפשר לנכס את ההילולה של רבי שמעון ולהוציא גם את המסורתיים. עומר אדם מעצבן אותך או לא מעצבן אותך? אתה יודע מה? עומר אדם, לא, עומר אדם הוא מסורתי, הוא גם מייצג אוכלוסייה מסוימת שהיה מגיע לה ייצוג. עידית, אבל הפכו את זה לפרוטקציונרים. נכון, שבסופו של דבר, רגע, כי גם, אגב, לא, אבל בסוף זה הכל קומבינות. זה הכל קומבינות, זה קצת מזכיר לי את ליל הסדר, שריבלין עשה עם הבת שלו, והמנהיג העליון גם עשה עם הבן שלו, אבל הוא היה במתחם הסגה. היה צריך להגיש עתירות כדי להגיע לזה. זה לא אותו דבר כמובן. רגע, אני רק רוצה להגיד, תקשיבו, אני לא מתחבר לוודסטוק הדתי שלכם בל"ג בעומר, אני לא סובל את הדבר הזה, אבל אבא שלי כבר נהנה דתי 20 שנה ברצף נוסע, ואתמול הוא התבאס, וואלה, נתכתבתי איתו, אבא, אתה הולך, אתה פה, אתה שם, לא, לא יכול, וזה מבאס אותי, זה מבאס אותי שסלבס עקפו בתור אנשים ששנה, שנה, זה בדמם, זה, אתה יודע, היידיש קטע קטן. וזה מעצבן אותי, וזה גם מעצבן אותי שאתם מסנגרים על זה שלא הוציאו את זה בזמן. תגידו בפנים. לא הוציאו את זה בזמן, היו עתירות לבג"ץ. תגידו בפנים, תגידו בפנים שהממשלה פה, סליחה, צפצפה. מה הקשר לממשלה עכשיו? זה היה מסדרי. אגב, לא נכון, הם מכחישים. היו צריכים לעשות כמו בטקס הדלקת המשואות. גם כשכבר הוציאו, תקשיבו. מה זה? קובי נחשוני, סליחה. למרות ההכחשות הנמרצות והצעקות מצד אנשי לשכת אריה דרעי, רשימת המוזמנים של הפקת הילולת ל"ג בעומר במירון, קרי המשרד לפיתוח הנגב והגליל שבראשותו, שהגיע לידי כתבנו, מי זה? אני לא יודע, זה איה נראה לי. רבד, אחיה רבד, כוללת לא רק את עומר אדם, אלא לפחות חמישה הם קורבי ויועצי דרעי, שהם לא ממש אנשי במה, סאונד או תאורה. עומר אדם, כן, עומר אדם מוזמן על ידי המשרד. היו צריכים לעשות כמו בטקס הדלקת המשואות, יש משהו מאוד מאוד יפה. יש את כל המיוחסים שמגיעים, ופותחים, לא, פותחים, אני שנה אחת נרשמתי, פותחים לאזרחים. תקשיבו, שנה הבאה סגור לכולם, אף אחד לא נכנס, זה הכל, פשוט. אני מוותר, תיקחו במקומי, אני אתן לכם את הדלקת. אוקיי, אבי מצייץ, ינון מצפה ממך להיות נקי, ימינה הפעם באמת עפה על עצמה, מה אומר? מחכה לתשובה הבאה. נו, אמרנו, אבי, דיברנו על זה, יכול להיות שהוא צייץ קודם. טוב, רבותיי, אירוע ברמת גן, שימו לב מה קרה שם השבוע, בבקשה. טוב, קשה להבין אם אנחנו לא מסבירים מה זה, אז תראו את זה עוד פעם כשאני מסביר. הרוכבת על הקורקינט יורקת על אישה דתייה ברחוב, נוסעת מולה ופשוט יורקת עליה. זה עלה בפייסבוק, היא פנתה, האישה ואימא שלה פנו לראש העיר רמת גן, קרמן שאמה הכהן, הוא אמר שהוא טיפל, זה חמור מאוד וכדומה. השאלה אם גם לא יש אחריות על הדבר הזה. האמת שקרמן שאמה הכהן, אני חייבת לומר, לא היה איזו דוגמה מוצלחת בכל הקטע של הדוגמה האישית של איך להתייחס לאותן אוכלוסיות עם הגדרות שאז הוא שם, הוא ניסה לתקן את עצמו אחר כך. תראו, למנהיגים יש השפעה בסופו של דבר, בטח ראשי הערים, בטח בתוך אותן רשויות מקומיות כשזה מגיע לרמה של האזרחים. וכנראה שבסופו של דבר זה מחלחל למקומות האלה שצריך להדיר אותם לגמרי מסדר היום וצריך לטפל באותם מקרים נקודתית, ובאמת לצאת עם זה, שלא ישנו מקרים כאלה שוב. כרמל שאמה הכהן, קודם כל, אני שמעתי אותו מתראיין לפני כמה שבועות בעיצומה של מגפת הקורונה, סליחה על השימוש הבאמת דרמטי. כמו אנטישמי הוא דיבר. באמת, זה היה פשוט, אני לא משתמש הרבה פעמים במילה הזאת, כי הוא יהודי וכולנו יהודים. מזעזע לשמוע, ואני חושב שיש לזה את התוצאה הזאת, ההשלכה הזאת. אגב, הקהילה הדתית לאומית ברמת גן... אתה רואה קשר בין הדברים. חד משמעית. בטח, זה הנהגת העיר, מה השאלה בכלל? והקהילה הדתית לאומית ברמת גן שסובלת מזה, הם אפילו לא חרדים, אז זאת שירקו עליהם. ויחד עם זאת, אני רוצה להגיד משהו. באמת, אני אומר אותו מדם ליבי. אני, ההורים שלי, למשל, חזרו בתשובה, ויש לי משפחה גדולה, לא דתיים.
מה שנקרא ישראל הראשונה, חבר'ה צפונבונים שמרגישים שגנבו להם את המדינה. ואני אומר בהתחלה, שהתחיל כל מחאת הדגלים השחורים, וראיתי שהם משתפים כל היום בטוויטר ובפייסבוק, חלאס, שחררו אתכם מביבי, הוא גם כן הולך עוד שנה וחצי, מה אתם רוצים? כאילו, אמרתי, כותב לדוד שלי, תירגע, אבל אחרי זה אמרתי לעצמי, ואני אומר פה את זה באמת ובכאב, הם אשכרה ובאמת מרגישים שגנבו להם את המדינה, שהם שומעים את מירי רגב מדברת ביום העצמאות, בטקס הדלקת המשואות בהר הרצל, או שהם רואים את ליצמן עושה מסיבת עיתונאים עם שטריימל, הם אשכרה מרגישים פתאום גנבו להם את המדינה. אז קודם כל, תן לי לתת טיפ לחבר'ה שלך, אפשר לעשות מיוט. לא צריך להרגיש שגונבים את המדינה, זה דבר ראשון. זה לגבי... זה לא יעזור להם. הם רוצים לראות את הטקס הדלקת המשואות, אבל פתאום הם רואים את נוער קירל שר על פאוץ' ואת ההוא שם שר, אני לא זוכר את שמו, על יותר מועדונים. אבל איך הגענו לשם? אני אגיד לכם, אתם מעצבנים אותי. אתם מדברים בהכללות, כאילו שבגלל שאיזה ראש עיר... אוי, אוי, באמת נורא, דיברנו בהכללות. זה כל כך לא מתאים לשמאל לדבר בהכללות. כן, תמשיך. בסדר, אתם מדברים פה בהכללות. עכשיו, אתם יודעים מה, למה זה מצחיק אותי? כי אתם בכלל לא אגרסיביים. סמוטריץ' הוא החבר הכנסת הכי אגרסיבי שאני מכיר. עכשיו, זה יכול להיות שאתם אוהבים את זה, יכול להיות שאתם לא. בנט אגרסיבי כמו אני לא יודע מה, שקד, וואי, וואי, מה שהיא דיברה על בית המשפט העליון עד היום. לא, כי אתם מדברים בהכללות. אתם מדברים בהכללות, וכל פעם אתם... אנחנו הראינו לך אירוע שהולכת אישה דתייה ברחוב, ובאה מישהי מולה ויורקת לה בפנים. בסדר, מי אמר? נראה לך הגיוני? זה היום ונורא, וצריך לתפוס את הבן אדם הזה ולתת לו קנס, אני לא יודע מה צריך לעשות איתו, אבל אתם בטוחים שהוא תושב רמת גן? זה א', דבר שני, לא, כל הכבוד, לא, כל מה הכבוד, זה שני? היה נקודה לא פשוטה, ערב בחירות ספטמבר, שהתכוננו בעצם לקמפיין הגאה, ואפילו היו אמירות מבחינתו שלא מקובלות עליי, שזה, אם אפשר למתן את הפרובוקציה במרכאות של המחאה הגאה ושל... טוב, זה חבר הכנסת עידן רול. שהוא להטביסט, ו... אומר את זה כאילו זה מחלה או איזה כללה. לא, לא, אני אומר את זה כי היום בפוליטיקלי קורקט אסור להגיד הומו. אז אני אסור להגיד את זה, כי יש להטב. אז אני אומר, הוא להטביסט, אוקיי? אז הוא יושב בכנסת, והוא מספר, פתאום הוא מספר, שבני גנט בזמנו, כשהוא היה יו"ר המפלגה שלו, אז הוא אמר לו, תפסיקו עם הפרובוקציות בחודש הגאווה, יום הגאווה, עונת הגאווה, אני לא יודע מה. היום הוא מספר את הדבר הזה, אבל מה הדבר יותר מדהים מזה שכאילו הצביעות הזאת שעכשיו הוא פותח את הפה ומדבר, שבזמן אמת, כשזה קרה, אז עמית סגל פנה אליו, יש לנו את הציוץ של עמית סגל? לא הייתי נדרש לה פרלמנטר חשוב ואמין כמו רול, אלמלא גלגל את עיניו בזעזוע, ואתה איך גנץ זרק את הנושא הלהט"בי, כן? זו הטענה שלו, שהוא זרק את הנושא הלהט"בי, כשזה הסתדר לו פוליטית. זה בדיוק מה שרול עשה לפני שנה. מי כמו יודע שאם נתניהו, אפילו רפי פרץ, היו קוראים לחקים גאים, למתן פרובוקציות, למתן פרובוקציות, רול היה ראשון לזוג. עמית פנה אליו בזמנו, בזמן אמת, ואמר לו, האם זה נכון? והוא הכחיש, הוא הכחיש, הוא שיקר, הוא הכחיש ואמר שלא היה כזה דבר ש... גנץ לא אמר לו את הדברים, אז תגיד לי, אם יש לך, סליחה, אם אתה בא ואתה נציג אג'נדה, ואתה נציג שחשובה לך אג'נדה, ואני מכבד את זה אגב, זה לא שאני מזלזל באג'נדה, זה כל אחד באג'נדה שלו, בסדר? אבל אם יש לך אג'נדה, אתה הופך את זה פתאום, הכל פוליטי, בבקשה. ינון, אני מתפלא לך, תשמע, אני זוכר כשאני גדלתי עליך שהיית כתב בגלי צהל, תגיד לי, אף פעם לא שיקרו לך בתגובות, מה זה שטויות האלה? היית עורך ראשי? לא, לא, זה לא מכובד. זה ברור שזה לא מכובד. לא, אבל התאפקו אחרי זה ואמרו... רגע, רגע, אבל יש פה שני דברים יש פה שני דברים שמעצבנים אותי. קודם כל, עם כל הכבוד, מה הוא אומר פה? צריך לנקוט עמדה. For God's sake, למה יש בכחול לבן ויש עדית אי פעם נקדו עמדה? זה פלייליסט כל המפלגה הזאת. מישהו שאי פעם נקט עמדה במשהו הרציני ואמיתי, שעכשיו הוא מתעורר, אנחנו צריכים לנקוט עמדה. ממש נפלתי מהכיסא. זה דבר ראשון. דבר שני, שמה שעמית סגל אומר, שכאילו נתניהו היה אומר לרפי פרץ למתן, זה נכון שאם הם היו עושים את זה, הוא מתגונן. הוא היה הורג את רפי פרץ. אבל, נתניהו עושה את זה בדברים שכואבים לימין. למשל, הוא מלחירן. אבל מה עכשיו קפץ חביבי? איך קפץ חביבי? למשל, יהודה גליק, אתה לא זוכר שהוא אמר לו? אל תעשה לי צרות עם הר הבית? אז לכל אחד יש את ה... כל אחד יש את החלקת אלוהים שלו, שבא ביבי פיצד. מה שלי מפריע, שאני מרגישה שאותה קהילה, בסופו של דבר, מנוצלת לאותם צרכים פוליטיים, של אותו פוליטיקאי, שאז זה לא יסתדר לו כי הוא לא רוצה להגיד, שאמרו לו כי אולי תהיה קואליציה עם החרדים, אז אמרו לו למתן פרובוקציות, היום הוא בא ומוציא את הסיפור הזה. בסופו של דבר, אולי אם אתם הייתם פחות נלחמים בלהט"בים, אז אם אפשר לדבר פה. אולי עם חבר כנסת. היא נלחמת בלהט"בים. אתה ראית אותה נלחמת בלהט"בים. ביני, אני שותפה להרבה קואליציות עם הרבה אנשים, ובחיים אני לא נלחמת באף אחד. לא, אבל יש לך חברי כנסת בתוך הרשימה שלה. ממש לא, צריך לומר,
את האמת, שאי אפשר לעשות פוליטיקה על חשבון קבוצה מסוימת ולדאוג לה כשזה מתאים לך ולא לדאוג לה כשזה לא מתאים לך. אוקיי, סליחה, בבקשה, אבר עליך. אני רוצה רק להגיד הערה אחת, אם כבר מדברים על להט"בים והומואים, את הקירוב לבבות הכי גדול של הקהילה הזאת עשה אמיר אוחנה, בלי טרור, בלי פרובוקציות, בלי להשתולל. איפה הוא? בסדין אדום בקהילה. זה רק מראה לך כמה הימין, הוא לא, אתה מבין, לא עושה עניין, שיעשה מה שהוא רוצה בחייו האישיים, ומקבלים כל אחד. למרות שהחרדים יצאו מהמליאה כשהוא הושבע. בסדר, אז מה? ואני דווקא חושבת שאת מי שהיינו צריכים לשמוע היום, זה באמת אותם נציגים של הקהילה, שיגידו שעליהם לא עושים פוליטיקה, ואותם, את הדברים שלהם צריך להביא כמו ש... ינון, מה יהיה עם הביני הזה? אנחנו בעונש? שואל רון, אז כן, אתם בעונש. יש לך עוד איזה ציוץ שאתה רוצה, כאילו... משתף אותנו בציוצים שלך, ביני. בסדר, לא, נסתכל, בסדר. אפשר להמשיך בבקשה, קונטרול, שלום, קונטרול. Well, they're losing their lives everywhere in the world, and maybe that's a question you should ask China. Don't ask me, ask China that question, okay? When you ask them that question, you may get a very unusual answer. Yes, behind you, please. What, sir, why are you saying that to me, specifically? I'm telling you, I'm not saying it specifically to anybody. I'm saying it to anybody that would ask a nasty question that's like that. That's not a nasty please question. Please go ahead. Why does it matter? Okay, anybody else? I have two questions, Mr. Next. President. Next, please. But you did, you called on me. I did, and you didn't respond, and now I'm calling on... Sorry, I just the young lady in the back, please. I just wanted to let my colleague okay. finish, but can I ask you ladies and gentlemen, please? Thank you very much. Appreciate it. Thank you very much. טוב, זה, ככה אני אוהב את טראמפ, אין לו סבלנות, הוא אומר, תשאלו את הסינים. אגב, התרגום פה זה היה סוג של מבחן קריאה, אם אתם צריכים משקפיים או לא. והוא לא מבזבז זמן לכל מיני חרטות של עיתונאים שמבלבלים לו את המוח, כי אין לו כוח, כי עיתונאים חושבים ש... מה, דבר. עיתונאים חושבים, הוא לפחות נותן להם לשאול שאלות, נכון שהוא לא עונה להם, אבל לפחות נותן להם לשאול שאלות. עכשיו, אני רוצה להגיד עוד משהו, אני, אתה יודע, אני ראיתי את הדבר הזה, הרי בליינאפ, חשבתי, בוא'נה, זה נשמע לי מוכר, עשיתי קצת גוגל, והתקשורת והשמאל מנסים לבצע הפיכה שלטונית. מי אמר את המשפט הזה, רבותיי? נחשו מי אמר אותו? קפצך הביבי. ביבי, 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 בוודאי שקפץ לי הביבי, כי עם כל הכבוד, ביבי לומד מטראמפ. קונטרול, יש לכם איזה סאונד שאפשר לעשות כל פעם שקופץ לו הביבי, לעשות טיעו, צלצול כזה? איך הגענו לביבי? כן. מי שהשם קודם כל, רגע, נתת לאישה, ליידיז פירסט. לא, האמת שאני חושבת שטראמפ מראה איך יש לו באמת, הוא רוכש כבוד לאנשים, הוא מראה את זה לכל העולם. אני חושבת שאיפשהו, אולי הפחד ממה שקורה אצלו בתוך המדינה, מחוסר השליטה על מה שקרה, מאיבוד הבלמים לחתחילה, אז זה מביא אותו באמת לידי, אתה יודע, הוא סוגר לאנשים את הפה פשוט, כי הוא אבל מנזר. אבל יש לו גם סבלנות, כל יום כאלה כל כך הרבה שאלות של עיתונאים. ואני חייבת להגיד לך, נכון שסין, יש פה איזושהי סכנה באמת מאוד גדולה לעולם, שכולם פוחדים עכשיו, מה היה שם, איך היה שם, זה נראה שטראמפ הולך להיכנס בהם. זה לא גזענות, כי אישה, באמת, אני אומר לך, את לא רואה את זה, את מתחלחלת? מה? זה לא גזענות, אם הפוך, אמרתי שזה צורת התנהלות שלא מקובלת בשביל. מישהו היה אומר את זה לכתב רוסי, הוא כתב אתיופי, יהודי ישראל, יהודי אתיופי, כן? מה קרה? מה קרה? מה קרה? הוא אומן לזהות את הרגשות של הציבור שלו. היום הציבור האמריקאי, אתה אומר לו סיני, זה כללה. ולכן הוא מזהה את הרגשות העמוקים שיש בחברה האמריקאית, והוא שונא אותם. אבל מי שאשם בתופעה המכוערת של טראמפ, איך שהוא מתנהג, כל הבולגריות הזאת, אגב, אני לא מעריץ אותו על הסגנון הזה ולא אוהב, זה הנשיא שהיה לפניו ברק אובמה. אם אתם זוכרים, בימי ברק אובמה, היה אסור להגיד טרור מוסלמי, כי זה לא פוליטיקלי קורקט, אסור להגיד. אז זה ריאקציה. נכון. ברור, אחרי זה. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה יגיע אחרי זה. יכול להיות שביידן יקרה במקום הרבה יותר. אני מעדיף את זה, כי אני לא סובל את הפוליטיקלי קורקט. בין שניהם, בין אחד. לא יכול לסבול את זה. שאתה תתחיל ליצור גזען וכל מיני דברים כאלה. גזען. לא, גזען, גזען. תודה. בבקשה. בבקשה, קונטרול. אוקיי, ברלה, שוט. לג בעומר, מוצאי לג בעומר, אני חייב להגיד, באמת הלב שלי עכשיו נמצא במקום אחר לגמרי, רוצה להיות על הפרנצ'ס, על הפירמידות במירון, לרקוד עם הקלייזמר של חיליק פרנק, את ניגוני מירון, את הארבע בבות, את ההתרגשות, את ההשתוקקות אל הקודש. להיות פה היום זה ממש מרגיש שהלב סגור, ואני רוצה להזכיר בהזדמנות הזאת שהר הבית סגור, וזה צריך לחוב לכולנו לא פחות, נכון שאין שם התרגשויות גדולות ואין שם פירמידות וריקודים, לא ייתכן שיכול, שמתחילת הקורונה הר הבית סגור, זה הלב של עם ישראל, חייבים לפתוח את הר הבית.
אז אני רוצה לציין היום את יום האחות הבינלאומי. היום מצוין יום האחות הבינלאומי. צריך לומר ולהזכיר שכמעט מעל 80% מאותם צוותים רפואיים של סיעוד הם אחיות והם נשים. גם מעל 40% של אחיות הם אלה שנכנסו לבידוד בתקופת הקורונה. אנחנו רוצים באמת להצדיע לתו צוות סיעודי של אותם אחיות שהם באמת החמלה באותם מחלקות. ובאמת לומר תודה על כל העשייה הנפלאה, לא לזכור שיחד איתם יש לנו גם את שומרי האבטחה ואת אנשי הניקיון, שגם אולי אין להם יום שמצוין לכבודם, אבל אנחנו מכירים אותם. ואני רוצה להגיד משהו... למצלמה. אני רוצה להזכיר מישהו אחד ששמו לא עלה באופן מפתיע, וזה אביחי מנדלבליט. אני שמעתי מהרבה מאוד אנשים בשבועות האחרונים את הטענה הבאה. ועדת האיתור, הראיית הזהב שאילה חסון פוצצה בערוץ 13, לא הגיעה לוועדת האיתור. אלא מה? שוועדת האיתור בכלל לא בחנה אף ראיה, לא רק את הראיות האלה. ולכן הטענה הזאת רציתי להפריך אותה, ואם אתם רוצים, גם עשיתי לכם בטוויטר, העליתי לכם את אותה פסקה מוועדת האיתור שאומרת שהם לא בחנו שום ראיה בנושא הזה. לפחות תפסיקו לשקר. מנדלבליט אבל כיכב בלג בעומר לדעתי במדורות, לא? הוא ושי ניצן. מה, שרפו את הקלטות? את הראיות? לא, לא את הקלטות, את הקרטונים. טוב, רבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו כאן הערב. ברל קרומבי, תודה רבה. יש! עידית סילמן, תודה רבה. ובני אשכנזי, תודה רבה. ותודה גם לכם שם בבית שהייתם איתנו. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח. אנחנו נהיה פה בעזרת השם גם מחר בשעה 9. שיהיה לכם המשך ערב טוב. צ'או וביי. להתראות.